Ok, estamos aquí representantes de diferentes religiones en la noche de Ramadán, antes de la Pascua, antes de Pesach, fiestas judías, cristianas, musulmanes. No estamos para mezclar las religiones, sino para pedir, unir a los corazones y pedir paz. No podemos pensar diferente, pero sentir igual. بسم الله الرحمن الرحيم. بمناسبة عيد الفطر المبارك ورمضان الكريم وأيام الصوم، اجتمعنا جميعا من كل الأديان وكل الطوائف، مسيحيين مسلمين دروز ويهود، نقول جميعا بأن الأرض تسعى للجميع، أن الله سبحانه وتعالى هو واحد أحد وأب للجميع. كل عام وأنتم بخير ورمضان كريم. أنتم بخير. شكرا. Hola amigos, queridos todos, estamos aquí en la frontera de Israel y Siria, aquí con amigos, justo en la semana que estamos empezando a leer Génesis, que no está hablando de judaísmo, no está hablando, el primer libro de los judíos no habla de los judíos, habla de la familia, digamos, del mismo ser humano. Aquí con el Sheikh Qasem Bader, el presidente del Consejo Mundial de Paz, con el arzobispo que llegó especialmente de Estados Unidos, el Sheikh también de los beduinos, estamos todos juntos y aquí queremos escuchar una palabra del Sheikh, una palabra something. Inshallah. You can see the border. Aquí pueden ver la parte de Siria. Todos son esas casas. Ya son Siria. Son las montañas del Golán. Y aquí la frontera, todo es de Siria. Bueno, besamos todos para tener 24/7 están acá en Conenut, en guardia, digamos, para cualquier lugar que se los necesite. Ahora está hablando el rabino Yosef Garmón en nombre del judaísmo y en nombre del pueblo de Israel. Les está agradeciendo por todo lo que están haciendo. Dice que al fin y al cabo somos todos personas. Y nosotros acá especialmente somos familia. Querramos o no querramos, se trata de familia. אז אנחנו פה כמה שנים, בסוף נגיע לאותה קופסה. אז בינתיים, קום לריב, יש לנו הרבה עבודה ביחד. תודה רבה. השייח קאסם באדר, מכובדי הרב הראשי. אלברט איינשטיין פעם פגש את צ'רלי צ'פלין והוא אמר לו, אני מעריץ אותך, אתה לא אומר שום מילים וכולם מבינים אותך. אז הוא החזיר לו והוא אמר לו, אני מעריץ אותך עוד הרבה יותר, אתה מדבר כל כך הרבה ואף אחד לא מבין. אז לפעמים לדבר הרבה זה לא טוב, לפעמים לדבר קצת זה לא טוב, אבל יש דבר אחד שתמיד עוזר. אחרי האסון של ההר געש ב-2017 בגואטמלה, שמתו אלפי אנשים, התיישבנו, אני בתור הרב אז של גואטמלה, השייח פרד מהאסלאם, קהילה מוסלמית שם, הפסטור חואן מנואל של הקהילה האבנגלית מאוד גדולה שם, והתיישבנו לראות איך אפשר לעשות למען התושבים, איך אפשר לא רק לדבר ולא רק לשאול למה אלוקים עשה, אלא לענות ולהביא תוצאות לאנשים המסכנים. ומישהו אמר לי, זה נראה התחלה של בדיחה מה שאתם עושים פה. אתם יושבים ככה, התחילו הבדיחות. אמרתי לו, אפשר לצחוק אבל אפשר גם לשמוח, כי זה הדבר היחיד שיכול לקחת את העולם קדימה. אירועים על שלום יש הרבה. הרבה אנשים מדברים, אבל לעשות שלום במטרה משותפת זה הדבר הכי גדול שאפשר לעשות. הרב מקודם הזכיר את האחים בספר בראשית. תסתכלו, ספר בראשית, הספר הראשון של היהודים, לא מדבר בכלל על היהודים ולא על היהדות. הוא מדבר על האחים, והוא מדבר על המלחמות של האחים. ולמה בעצם כולם רבו ורק משה ואהרון הצליחו להסתדר? אז אמרתי להם, כי היה להם מטרה משותפת, ביחד, מטרה גדולה. לעשות למען, להוציא את עם ישראל ממצרים. לא רק לשאול אלוקים למה הסנה בוער, אלא לכבות את האש, לעשות משהו למען השלום. לא רק להגיד אנחנו מאמינים באלוקים, אלא להגיד אלוקים מאמין בנו, וזה הרבה יותר חזק. זה הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות. מישהו שאמר לי, יש עליך הרבה ביקורות שאתה מתעסק עם דתות אחרות. יש ביקורות, יש אנשים שלא נוח להם.
אז אמרתי להם, הביקורות לא רלוונטיות כל עוד יש צורך, כי הרעב של ילד באפריקה, שאנחנו הולכים לניגריה, שאנחנו הולכים לסנגל, שאנחנו הולכים לגואטמלה, הונדורס או בליס או כל מקום, ואני רואה רעב של ילד, זה לא רעב דתי, זה לא רעב מוסלמי, זה לא רעב נוצרי או רעב יהודי, אין את זה, זה אותו דבר. הווירוס קורונה עכשיו הוכיח לכולנו, בזה אני מסיים, שאין הבדל בין דעת, אין הבדל בין כל הדברים, יש דבר אחד שהוא הרבה יותר משותף. אלוקים ברא מלא עצים, מלא חיות, מלא דברים, אבל רק בן אדם אחד. אנחנו התחלנו בבן אדם אחד. תרצו או לא, אנחנו משפחה. הנה מה טוב ומה נעים שבט אחים גם יחד, הדבר הזה יותר חזק מכל דבר אחר. ואני רק אסיים באיזה משל מהמאה ה-12 של ג'לאל א-דין הרומי. הוא סיפר שהיו כמה במדבר, היו רעבים, ועבר שם בן אדם והם רצו לקנות משהו. היה להם רק מטבע אחת. אז